משתמש, כל פעם אתה רוצה להדגיש משהו מסוים. אז הבנת מה הוא שואל? כן, מתי מציינים את זה, מתי לא מציינים את זה. נכון, אז מה התשובה? הוא שואל מתי משתמשים בביטוי של זמן, מתי בביטוי של מקום, מתי בשניים ומתי באף אחד מהם לא. מה התשובה? זה תלוי מה אתה רוצה לשדר לצד השני. אם אתה רוצה לשדר לצד השני שנניח אין חשיבות לזמן ומקום, אז אתה אומר לא. ראיתי את זה פעם. אוקיי. אבל אם אתה רוצה נניח לדייק ולהגיד לו, להתייחס למשהו מסוים עכשיו, נניח בטלוויזיה, בדיוק אתמול ראיתי את אותה תוכנית, זאת אומרת, תלוי מה אתה רוצה לשדר לצד השני. נכון, אז מה הוא שואל בעצם? מתי משתמשים? אבל נתת את התשובה, אז מה הוא שואל? אתה הבנת מה הוא ענה? כן, הוא אומר, תלוי בהקשר, אם אתה רוצה לציין את המיקום, תלוי במקום, זה מה, לא, תלוי בהקשר, תלוי מה אתה רוצה להדגיש. אז מה הוא שאל בעצם, אז מה השאלה שלו? איך מעבירים מסר... לא, הוא לא שאל איך מעבירים מסר, מתי משתמשים בזה, מתי בזה, זה תלוי בהקשר. נו, אז מה הוא שאל? הוא שאל למעשה... מה, אתה הכי טוב. אתה יודעת מה אני שואל? אני שואל מה הוא שאל. אבל מה אני שואל בעצם? מה לא מה הוא שאל? אני שואל, אם התשובה כל כך פשוטה, אז מה הוא שאל בעצם? מה העומק של השאלה שלו, שעליה אין לו תשובה? הוא שאל שאלה. שהתשובה לשאלה זה תשובה פשוטה, כאילו, מה זאת אומרת? למה אמרתי עכשיו? כי זה רציתי להגיד עכשיו ולא אתמול. למה אמרתי פה? כי פה ולא שם. לא, מה השאלה בכלל? אז מה הוא שאל? למה הוא שאל את השאלה הזאת? מה הוא שאל? מה מהות השאלה שהוא ביטא אותה בצורה הזאת? יש לו שאלה בראש. הוא לא יודע לבטא אותה, שאין לו כוח לבטא אותה, אין לו כוח לחשוב עליה. אז הוא לוקח את השאלה, הוא עוטף אותה בשאלה אחרת, ואז הוא שואל איזה שאלה. עכשיו, מה קורה איתו? כל מה שנותן לו תשובה, הוא גם לוקח את השאלה הקודמת ועוטף אותה בעוד עטיפה, שואל את זה עוד פעם, כיוון אחר. יש שאלה שמסתובבת בחלל האוויר, שהרבה אנשים שואלים אותה בהרבה צורות שונות. אז מה הוא בעצם שאל? כאילו הוא שואל אותי, למה עכשיו, למה לפעמים אני אומר זמן, למה לפעמים אני אומר מקום? כי לפעמים זה זמן, לפעמים תלוי בהקשר, מה זה השאלה הזאת? אז מה הוא שאל בעצם? מה, הוא נראה לך טיפש? משהו לא מבין כאלה דברים בסיסיים? זה לא מוסיף למהות של מה שהוא רוצה להעביר. מה? מבחינתו זה לא מוסיף למהות של מה שהוא רוצה להעביר. תגיד, הוא רוצה להעביר לבן אדם איזה מסר מסוים, הוא שם לב שעכשיו הוא משתמש גם בתיאור של מקום וזמן, אבל בכלל הוא רוצה לספר לו שהוא ראה משהו. אוקיי, אז למה הוא השתמש בתיאור של המקום והזמן? אז או שזה מיותר, וזה טעות אינו, או שזה לא מיותר, נכון? לא יותר, כנראה שהיה לו הרגשת שהוא רוצה להוכיח את זה. כן, שהוא רוצה להגיד לזה פה, זה שם, זה עכשיו, זה אתמול, זה שלשום, נכון? אז מה השאלה? אז מה השאלה? למה הוא מרגיש שהוא צריך להוכיח את זה? תלוי בסיטואציה, מה זאת אומרת למה? תלך לסיטואציה ותבדוק למה היה חשוב לך להדגיש שזה אתמול, ולמה היה חשוב לך להדגיש שזה שם, ולמה היה חשוב לך להדגיש את זה פה, תבדוק את זה, מה השאלה הזאת? כי הוא חושב שהמסר לא יעבור. הוא חושב שהוא לא יצליח להעביר את המסר בלי הרבה. אז מה הוא שואל בעצם, מה השאלה? איך אני משכנע את זה לשני? הוא לא שואל את זה, זה השאלה שלך. לא, זה המהות. זה המהות. הוא רצה לשכנע את הצד השני. כן. אבל זה לא האמת, הוא לא דיבר על שכנוע, הוא דיבר באופן כללי. נגיד שמישהו שואל אותו איפה אתה נמצא, הוא אומר, אני עכשיו נמצא ב... למה אמרתי עכשיו? הוא אומר, אני נמצא פה, למה אתה פה? מה התשובה? שזה תלוי בהקשר. או שזה באמת מיותר, או שזה לא מיותר, וזה תלוי בהקשר. זה הכל. אוקיי, זה מה... אז מה הוא שאל? אז מה השאלה? אז למה הוא סתם שואל שאלות? מה זה השאלות האלה? למה אתה סתם שואל שאלות? שאם הוא רוצה להסתיר, לגלות משהו... מה זה השאלה הזאת? איזה שאלה הזאת? איזה שאלה הזאת? כאילו, מה זה השאלה הזאת? צמצום כזה. מה מהות השאלה שלו? שאני יכול לשלוט בזה, ואז להחליף את המסר. במה נשלוט? למשל, הוא רוצה להסתיר את ה... אם הוא אומר עכשיו, הוא מתכוון לכך וכך, הוא רוצה עכשיו להסתיר את זה. אז אם הוא ישים לב לזה... הוא ישים לב לזה, הוא יכול להחליף מילה במילה, הוא יכול לזה, ואז ישנה את זה. זה מה שאתה רוצה לדעת. אני חושבת שהוא רוצה לדייק את זה, אבל זה אמרתי לשאלה. יש משהו אחר שהוא מסתכל. מה? אני מורכב, אני לא יודע עכשיו.
יש פה משהו אחר, יש פה שאלה שמסתובבת בחלל האוויר כבר עשרות שנים. לא, אצל הבני אדם שפה מסתובבת עשרות שנים. קחית ילד קטן, שאלת למה זה ככה? השאלה הזאת כל פעם חוזרת בצורות אחרות. פעם למה זה ככה, ופעם למה זה ככה, ופעם למה זה ככה, פעם למה אני אומר ככה ועכשיו ככה. הוא בעצם מנסה להבין למה דברים הם פעם ככה ופעם אחרת. כשהוא שואל אותי, למה אני פעם אומר זמן, פעם אומר מקום? תלוי בהקשר. אז זו תשובה יחסית, הוא רוצה תשובה מוחלטת. הוא אומר, לא, אני רוצה לדעת למה זה היה באותו רגע זמן ובאותו רגע מקום, ולמה זה היה ככה? יש לו שאלה אחת בראש, יש לו שאלה שאומרת למה המציאות משתנה? למה היא כזו ולא אחרת? למה היא משתנה כל הזמן? אין למה. כשאם הוא ישאל את השאלה הזאת, הוא אומר, טוב, אין לי תשובה. אז מה הוא עושה? הוא כאילו אומר, אולי הוא חושב שהוא יתקיל אותי, הוא אומר, אולי אם אני אשאל אותו את השאלה הזאת, אני אשאל אותו בצורה אחרת, אולי הוא ייתן לי תשובה. הוא אומר, אולי אם אני אסתגנן את זה, את השאלה בצורה אחרת, אולי אם אני אקח כאילו, במקום לשאול למה זה ככה ולא אחרת, אני אשאל למה אמרתי פה ככה ופה אחרת, אז אולי כאילו ניתן איזה תשובה, ואומר, זאת התשובה. אבל זאת השאלה. וכמו שהיא בהתחלה, שאלה שאלה אחרת. היא אמרה, לפעמים היא רוצה לשאול שאלה, וזה מאוד חשוב לה, ואחרי זה כמה זמן, פתאום היא לא רוצה לשאול את השאלה. אז היא אומרת, איך זה יכול להיות? למה זה ככה? אמרתי לה, זה כמו לשאול, למה דברים משתנים? למה השמש, למה הרוח במהירות כזאת ואחר כך במהירות אחרת? למה? למה המציאות כזאת? למה דברים משתנים? עכשיו, מה האמת? שעד שבן אדם לא ימצא תשובה לשאלה למה דברים משתנים, הוא יגיד לו, למה זה ככה? למה זה ככה? מאותו סיבה שהמציאות משתנה. תבין למה? שאם אתה תשאל את עצמך למה המציאות משתנה, אז לא שתמצא פתרון, או שלא תמצא פתרון, אבל אם אתה לא שואל את זה, אז אתה כל הזמן שואל את אותו שאלה בצורות שונות. אתה חושב שזה שאלה חדשה, זה לא שאלה חדשה, זה אותו שאלה. הוא מאז שהוא ילד יש לו שאלה, למה זה ככה ולא אחרת? ועכשיו הוא כל פעם מנסה לשאול את זה בצורות אחרות, אבל זה אותו שאלה. יש במציאות שינויים, תראה, אתה לוקח תהליך, אתה שואל למה זה ככה, תמיד אפשר למצוא לך איזו תשובה, בוא תבדוק מה היה לפני, באופן יחסית זה בגלל מה שהיה לפני. תבין? אלא מה? אתה אומר, לא, אבל למה זה ככה? למה זה ככה? למה המנגנון כזה? למה זה ככה? אבל זה צריך להבין למה המציאות משתנה, ולמה משתנה דווקא ככה, ולמה היא אחרת, ולמה מי נהיה יש, ומי יש נהיה אין, צריך להבין את זה. עד שלא תבין למה מאין נהיה יש, או למה מי יש נהיה יש, או למה... לא תבין, אף פעם לא תדע למה זה ככה ולא אחרת. לא, אני יותר חיפשתי, אולי יש דברים... זה מה שחיפשת באמת. לא, אני אגיד משהו. מה שאני יותר חיפשתי, שכאילו, האם יש מבנים הגיוניים ושכליים שמחייבים תיאור של דברים מסוימים דווקא בזמן. אתה חייב להכניס שם זמן. כשהוספת את המילה מחייבים, בעצם אמרת, אני רוצה תשובה מוחלטת. נכון? שגורמים או שמחייבים? שמחייבים. שגורמים, יש הרבה דברים שגורמים, זה תשובות יחסיות. אתה אומר, לא, אני רוצה לדעת אם יש משהו שמחייב אותי להגיד את זה. מחייב אותי, זה כמו לשאול, מה הסיבה המוחלטת? זה אותו דבר. אבל לפני המוחלט גם, יש דברים ש... שמצד ההיגיון, אתה חייב ל... תשובות יחסיות, אבל איזה שאלה הזאת? אבל נכון, אז מה השאלה? זה אני מחפש. אם יש דברים מסוימים, אתה כאילו אומר שאתה מחפש תשובות ביניים. למה אתה לפעמים אומר לילד שלך בוא עכשיו, לפעמים אתה אומר לו בוא לכאן? למה לפעמים אתה אומר לו עכשיו, לפעמים אתה אומר לו לכאן? למה לפעמים אתה אומר לו בוא עכשיו לכאן, או לפעמים אתה אומר לו בוא? תלוי בהקשר, לפעמים אתה אומר לו בוא, לפעמים אתה אומר לו בוא לכאן, או בוא עכשיו, תלוי בהקשר. לא, אבל אין דבר כזה שאני... עניין מסוים שאני חייב להכניס בו את הממד של המקום או הזמן. אחרת אין לזה שום משמעות, אין לזה קיום. אין משהו שאין לו שום משמעות אם לא תעשה משהו מסוים. כל דבר יש לו משמעות בפני עצמו, גם כלשהי. נגיד, אני יכול, לא יודע. עץ נגיד, עץ נטוע נגיד, אז הוא שייך יותר למקום מאשר סתם עץ. סתם עץ שאין לו שורשים בארץ. עץ שיש לו שורשים בארץ למשל. תקשיב, זמן ומקום... קשור למקום, היה שתמונה הזאת. זמן ומקום זה היבטים של משהו. לפעמים
לפעמים אתה מציין את ההיבטים האלה, לפעמים לא, זה הכל. היבטים? זמן זה ביטוי, זה כאילו היבט של משהו. יש את הדבר, אבל יש באיזה מקום הוא נמצא, באיזה זמן הוא נמצא. אז אני מתאר אותו, יש באיזה צורה הוא נמצא, באיזה זמן הוא נמצא, באיזה מקום הוא נמצא.